תלמידי איזווי, יש לנו חמישה מסיכים, timing, moving, extreme, changes ו-missing, ואנחנו ננסה להיעזר בהם. When Pablo Picasso, Picasso's painting, ברגע שאני רואה את S השייכות, אני יודע שמשהו היה שייך לפאבלו, בנוסף, או לפיקאסו. בנוסף, אני רואה מילת קישור, אני אקיף אותה. When Pablo Picasso's painting, גרסון על הפייפ, איש עם מקטרת, was sold, יש לי כאן את ה-was, כלומר זה בעבר. מה שקרה בעבר, אני אחשוב אם יהיה לי איזשהו שינוי בטיימינג. At an auction in 2004, אז משהו שקרה ב-2004, הציור של פיקאסו, אני רואה שהאס הזאת היא שייכות, it fetched an unprecedented. לא יודע, כרגע אני מתמודד עם אי ודאות, לא מכיר, $104 million. אוקיי, אני רואה שהרבה מאוד כסף על הציור, אני מבין שכשהציור נמכר בשנת 2004, הסכום היה 104 מיליון דולר. אוקיי, זה מה שאני מכיר. פאבלו פיקאסוז, גרסון על הפייפ, was sold in 2004 at auction for $100 million. יש לי את כל הנתונים בינתיים, הוא נמכר בשנת 2004, הצייר והציור. At the time, the highest price ever paid for a painting. באותו זמן, יש לי את מילת הקישור שרציתי של זמן, the highest price, המחיר הגבוה ביותר, ever paid for a painting. אני לא יודע, יכול להיות שזו המילה הזאת, או it fetched, and המילים, רצף המילים שאני לא מכיר, יכול להיות שהוא הומר. גרסו על הפייפ is the most valuable of Picasso's painting. The most, נאמר לי פה משהו על הכי הרבה, או הכי הרבה ערך של פיקאסו? לא. זה אומר שמשהו פה השתנה ואני יכול לפסול את זה על אקסטרים, הקצנה. אקסטרים וגם אם תגידו moving, נפלא. It is estimated that Pablo Picasso's גרסון על הפייפ sold at auction 2005 is worth over. האם נאמר מעבר? לא. כבר אני יכול על changing לפסול את שלוש. At an auction in 2004, bidding for Pablo Picasso's גרסו על הפייפ began, התחיל, האם יש לי פה משהו עם התחלה? לא. At a record-breaking $104 million. אז על טיימינג אני יכול לפסול ונותרתי רק עם תשובה אחת.